Infatti, di fondo. Magnani mterzi. Alas, atash. Atashomea oti? Nahon, atash. הצליחה לשים את הטלפון ליד הפה, תרצי. פיצקי מטומטמת שכמה. היא לקחה לי, פיצקי חטפה לי את הטלפון. כן, אני ראיתי. מה אתה אומר? אני ראיתי על המסך שזה את, תרצי, זה בסדר, דבי. מה אתה שואל? מה העניינים, תרצי? זה שאלה ראשונה של שיחה. על הקונים שלי ועוזריהם העניינים. איפה אתה, מחמד? איפה? אני גוזם, אני בבניין ההסתדרות, גוזם פה. הבנתי אותך, תראה, אני אגיד לך מה. שקט, פיצקי, פיצקי, שקט פיצקי, יש שם, שקט פיצקי, יש שם בכלל בהסתדרות שיחים? לא, אני עושה להם את הדישי, אני גוזם כל דבר, גם דישי. ומתי תבוא אצלי לגזום חמד? את צוחקת עליי? אני שבוע שעבר הייתי אצלך. לא, את הציפורניים ברגליים עכשיו אני צריכה. הן כל כך ארוכות שהן כבר מסתלסלות אחת בשנייה. חמד. לא, אני אגיד לך את האמת. חמד, הכל מסתלסל וגם אני פוצעת את הרהיטים כשאני עוברת. וגם גירדתי לפסקי בגב וקילפתי לאור. לא, אני אגיד לך. מתי תבוא תיגע בזה? אומר לך את האמת, אני לא מבין בזה, בציפורניים. תגיד רגע, חמד, מה רציתי לשאול אותך? לא יודע. קודם כל, מה שלום הילדים? תודה לאל. והנשים? יש לי רק אחת. לאט לאט. תשמע רגע, חמד. כן, אני שומע אותך. חמד. תרצי. אתה עושה גם עבודות ניקיון? תלוי. תלוי איזה. תשמע. נו. יש איזה מישהי שיושבת בגינה, ווואלה, איך אומרים? הדיבור שלה לא מתאים. לא מבין. היא מתנפת יותר מדי, יש לה פג'ורה. הייתי רוצה לסדר שם את העניין אם אתה... לא, אני... מה... תרצי, מה הכוונה תרצי? לנקות אותה, לנקות אותה כמו ניקיטה. אני לא יכולה לשמוע אותה יותר. זה לא שאני שונאת אותה, תבין? אני אלרגית אליה. אני אלרגית אל הבן אדם עליה. אבל תרצי, אני לא... תקשיב איתו, אני לא חושב שאני יכול להמשיך את השיחה הזאת, תרצי. צודק. תתקשר אליי מטלפון ציבורי, ואני גם אקרא לך בכלל יוסוף, ואתה תקרא לי בילה. לא, זה לא קשור, תרצי. אני לא מתכוון לנקות אף בן אדם, תרצי. רגע, תסתום את הפה, ואם אני אשלם לך. גם חשבת שאני עוד אעשה את זה בחינם. אתה יודע הרי שהוצאה אותו סוט אותי עצובה, ומביאות לי את הבלוז. אבל מה עשתה לך רע, האישה, שאת רוצה לנקות, לנקות אותה? היא עושה דווארות עם הקלנועית. בכל הרחוב, והנכד שלה סידר לה איזה משהו שזה הקלנועית מגיע ל-80, היא סוגרת 80 קמ"ש עם הקלנועית. אולי אתה גם יכול לשחק לי עם איזה חלק? לא, אבל מה אני מבין בזה, תרצי? וסתם לשחק לי עם איזה חלק? לא, תרצי, תקשיבי. אולי תבוא תשחק לי בחלקים? אני לא מתכוון. פיצקי, שנייה רגע. פיצקי, רגע, בסדר. פיצקי רוצה להגיד לך משהו, קח אותה. תעבירי לי אותה. הלו? הלו? בסדר, מחמד? כן, קבעתי איתה כבר, אני סגרתי את זה איתה, כן, סגרתי את זה. אז אני משאירה את זה ביניכם סגור, את כל הפרטים הסופיים. בסדר, תרצי, בסדר, תרצי. תשלח לי תמונות של אתה יודע. אני לא בטוח שאני עולה עלך על אותו גל. תשלח לי תמונות של ה... של המה? אב, של השכן. איזה שכן? היא למטה. איזה שכן? אוי לא, תרצי. תמונה של האחת של לא... השכן מלמטה. לא, תרצי. מה? אתה בסדר, מחמד? כן, אני חייב לנתק. אתה בוא לעשות לי, לגזום לי את הציפורניים, להתראות. חותרים למה? עם שרון טייכר וערן זרחוביץ'.